תודה. היום אנחנו נפגשים בקבוצת הלימוד בזום, במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, בפגישה מספר, אם אני לא טועה, 238. אבל כדי לדייק יותר, היום זה יום שני, 20 במרס 2023. ואנחנו מודיעים לכל חברי קבוצת הלימוד ומשתתפים בצער של נחמה, שהודיע לנו שהאבא שלה נפטר ממחלה קשה, והיא עכשיו יושבת שבעה בטורונטו. ואנו מקווים שאחרי השבעה היא תוכל לחזור להשתתף בקבוצת הלימוד שלנו. נחמה ביקשה שלא נחכה לה עד שהיא תחזור, ושנמשיך בתוכניות הרגילות שלנו. התוכנית הרגילה שלנו, על פי המלצה של ורה, הייתה לקרוא ולסיים סיפור של קדיה מולודובסקי, מן הספר שלה אויביבנו פון ציון, שבתוכו כלול סיפור על ירושלים. וזה מה שנעשה היום. אבל לפני שנמשיך, אני רוצה לספר שביום חמישי השבוע תצטרף חברה חדשה לקבוצת הלימוד שלנו בזום, שמה אימי, והיא ספרנית במסצ'וסטס, ברשות ליידיש, באמהרסט. נקווה כשהיא תצטרף, שהקבוצה שלנו תתאים לה, ושתצטרף לאורך זמן יותר. האם אתם רואים על המסך, ורה, העלית את הסיפור ירושלים? רק רגע, אני... בפעם שעברה, העלינו על המסך, כן. את הסיפור ירושלים, ורה, כמה עמודים יש לסיפור? משהו כמו 10 עמודים. וכמה קראנו? אנחנו עוד לא סיימנו העמוד השני. העמוד השני. עוד לא סיימנו, לקראת סיומו. כן. אז היום אנחנו ככה, דניאל, ורה. בינתיים זהו. מי? אין אף אחד, חוץ מי. דניאל וורה. כן. כן. אביבה לא באה היום? לא כתבה משהו. גם לא כתבה.
אני שלחתי לה כל מיני חומר שהיא ביקשה וזה. כן. אני עשיתי אוקיי. מה שיכולתי לעשות. יפה. שלמה לא בא. בינתיים לא. ולא הודיע. טוב. אז בבקשה, ורה. לקראת סוף העמוד השני. כן. יש שם שמתי וי. את יכולה להזכיר רק בכמה מילים מה קראנו קודם? זה מה שאני עומד לעשות עכשיו. תודה, תודה. לפני שוורה קוראת הלאה, אני מסכם מה שקראנו עד עכשיו. הספר שבתוכו נמצא הסיפור על ירושלים, נקרא אויב דיבנו פונציון. ווורה ואני מסכימים שזהו ספר על ארץ ישראל, איפה שקדיה מולודובסקי הכניסה סיפורים על מקומות שונים בארץ ישראל. על פי ההיסטוריה המוכרת לנו, על חיי היהודים בתקופות שונות בארץ ישראל. הסיפור שאנחנו קוראים, שמו ירושלים, וממה שקראנו, מההתחלה הבנו שהיא מנסה יותר מסיפור, היא מנסה לתת מין אנתולוגיה קצרה על התקופות השונות של ירושלים בארץ ישראל, על פי מה שידוע לנו מהתנ"ך ומהמשנה, זה בשני העמודים הראשונים. האם קדיה מולודובסקי תמשיך לספר לנו מה שכולנו צריכים לדעת מהמקורות, או שהיא תפתח סיפור משלה? את זה אנחנו נראה עוד מעט. אבל אנחנו יודעים שקדיה מולודובסקי באה להתיישב למדינת ישראל, וחיה פה כמה שנים בראשית שנות ה-50. אז בואו נראה. ורה, בבקשה. טוב. ברדוק wenn es ist Hurban geworden, Jerusalem ist Tisha B'Av. תאריך כאשר היה קורבן ירושלים היה... רגע, קודם כל, את צריכה לקרוא ביידיש שיהיה לכולנו ברור. תחזרי על המשפט ביידיש. Der Tag, wenn es ist Hurban geworden, Jerusalem... לא. Der Tag, wenn es ist Horef geworden. Horef geworden. ירושלים ist תשעה באב. תראו. תאריך כאשר היה חורף. לא חורף. היום כאשר חרב. חרוב. כאשר חרבה העיר ירושלים. כן, חרוב כתוב. חרב. אחרי רש יש וו. מפני שזה present time, זמן הווה.
דרתוג ונסיס חורב רבור ירושלים, היום בא חרבה עיר ירושלים, איס תשעה באב. אז עכשיו אני שואל שאלה. אנחנו יודעים שירושלים חרבה פעמיים, אז למה היא מדברת רק על יום אחד? דניאל. אחר כך היא מדברת. רגע, שאלתי את דניאל. עכשיו, לא אחר כך. זה בית המקדש הראשון והשני. אז כמו שוורה אומרת ואתה אומר, פה היא מדברת, אתם אומרים, על בית המקדש הראשון. זה מה שאת אומרת, ורה? כן, אני חושבת. אז בואו נקרא הלאה, נראה אם דניאל וורה צודקים. תמשיכי לקרוא. Kein Mal haben Eden nicht vergessen dem Urban Jerusalem. תרגום. אף פעם יהודים לא ישכחו, לא שכחו. לא שכחו חורבן ירושלים. אנחנו רואים כאן, במה שוורה קראה, שעדיין קנדיה מולודובסקי לא מדברת על פעמיים שחרב, אלא היא מדברת כאילו על חורבן אחד. בואו נקרא עוד משפט ונראה מה קורה פה. כן. In Meshech und die alle Jahren bis reinpicken Tag in Tag in Chodesh Av, Tisha B'Av, passten Eden und Treuern. תראו. במשך כל השנים עד עכשיו ריינפק. עד הרגע שהיא כתבה את הסיפור, כן? עד היום הזה, ריינפק נכון, מתוק. נכון. בתשעה יום תשיעי בחודש אב, תשעה באב, יהודים צמים, צום, יש צום ליהודים, וטרויר, מצטערים, ירוב צער, טרויר. עכשיו אני שואל שוב את אותה שאלה, את דניאל ואת ורה, אותה שאלה ששאלתי קודם. לפי מה שקדיה מולודובסקי כותבת, יוצא שבית המקדש חרב פעם אחת. דניאל, למה זה ככה? וקדיה מולודובסקי בטח יודעת שבית המקדש חרב פעמיים. השני לא היה נחשב ככזה קודש כמו הראשון, במסורת היהודי נגיד, היסטורית כמובן היו שתיים, אבל... מה? אבל למה היא מדברת כאילו יש רק פעם אחת? היא לא מדברת, היא לא מספרת היסטוריה, היא מספרת מה קורה ומה אנחנו זוכרים ומה אנחנו, מה המנהג של זה לא רק מנהג, זה לפי הדת שאנחנו מזכירים את החורבן של מבחינתי, בית המקדש הראשון. אוקיי, ורה, מה את אומרת?
אנחנו עוד לא יודעים מה היא תכתוב הלאה. אנחנו עוד לא יודעים, אבל היא כבר עברה להגיד שאנחנו זוכרים עד היום. אז מה אנחנו זוכרים? רק חורבן אחד? אני חוזר על השאלה שלי, מדוע היא לא מזכירה שבית המקדש חרב פעמיים? כי כמו שדניאל אומר, ואנחנו יודעים את זה, עד היום אנחנו יודעים שהוא חרב פעמיים, אבל את זה היא לא אומרת. להגיד לכם את התשובה? כן. אחר כך היא ודאי תדבר על זה. התשובה היא שבמסורת היהודית, וגם את זה כולנו שמענו ויודעים, בית המקדש חרב פעמיים באותו יום ובאותו חודש, לא באותה שנה. אבל מקובל במסורת היהודית שבית המקדש, תאריך החורבן הוא אותו תאריך, רק עם הבדל של שנים. דניאל, את זה אתה יודע, לא? כן, אני יודע, אוקיי. אבל פה, אני מסכים, רק שאני חושב שהדגש הוא יותר על הראשון, כי המשמעות יותר, ככה אני חושב במסורת, אבל זה לא סותר ממה שאתה אומר, אבל היסטורית אתה צודק. ורה, את ידעת שבמסורת היהודית, אני לא יודע אם זה נכון מבחינה היסטורית, אבל במסורת היהודית, בית המקדש חרב פעמיים באותו יום. כן, אני יודעת. בן שלי למד באוניברסיטה היסטוריה של עם ישראל, ומקרא... מתי? כאשר עלינו ארצה, אחרי הוא סיים לימודים לילדים שהגיעו מחול, אז אחר כך הוא התחיל ללמוד. יפה. הרבה שנים. אוקיי, אז בואו נראה אם קדיה מולודובסקי תתייחס לזה או לא. משפט הבא. Met ons die zich, men zetten zich auf niedrige Bänke oder auf der Erde. כן. אנשים מורידים את הנעליים ויושבים על הספסלים הנמוכים או על האדמה. כן. Sind und Licht und mit Gewinn sorgt man Kinot auf den Churban von Jerusalem. תרגום. נשים sind רגע, אנשים מדליקים נרות, כן. ובוכים, כן. ואומרים קינות, אני לא יודעת. אומרים קינות מהסידור, כן, מתאבלים, כן, עם טקסטים שבוכים על חורבן ירושלים, הקינות, כן. auf den Churban von Jerusalem, על חורבן ירושלים. ספרי הקינות, אלה תפילות מיוחדות על חורבן ירושלים. עכשיו אני שואל אתכם שוב, מה פה קורה פה? מה עושה קדיה מולודובסקי בסיפור הזה,
ומדוע היא עושה את זה? היא הרי מספרת מה שכולם צריכים לדעת כבר. דניאל. זאת השאלה ששאלתי שבוע שעבר, אבל למה? זה עוד פעם, למי היא כותבת? ולמה? נכון. ומה המטרה? למי היא כותבת? לא ברור לי בקונטקסט של התקופה הזו. בעיקרון, לא ברור לי למה הסופרים בדרך כלל יידיש היו כותבים, למי הם היו פונים וזה, זה לא ברור לי. זה ברור ביותר. לא, זה לא ברור לי. פנו לקוראים ביידיש. בוודאי, אבל מה היה הציבור בתקופה ההוא ובמקום הזה וזה? ציבור ההוא זה היה 6 מיליון יהודים שרובם גרו במזרח אירופה וחלק באמריקות. ואז השאלה היא, למה הרגישה קדיה מולודובסקי צורך לספר ליהודים ממשפחות מסורתיות בעבר במזרח אירופה ולצאצאים שלהם בארצות הברית, דבר שכל יהודי ידע, ואם הוא לא ידע, ידעו את זה ההורים שלו, ואם ההורים שלו, אז ידעו הסבים. למה סופרת בחשיבות של קדיה מולודובסקי, ואנחנו כולנו מסכימים שקדיה מולודובסקי הייתה סופרת חשובה ואינטליגנטית וידענית, למה היא חושבת שצריך לחזור על דברים שכולם או שיודעים או שצריכים לדעת? אני יכולה להסביר את זה. בבקשה. על הניסיון חיים שלי. פשוט לא כולם גרו בארצות הברית או בצרפת או במדינות של מערב אירופה או אמריקה, והיו גם מדינות סגורות, איפה שגם יהדות לא הייתה אסורה, נגיד ככה. מדינות סגורות עם הרבה יהודים. כן. עם הרבה יהודים. והיו יהודים שנשארו אחרי מלחמת העולם השנייה. נכון. לי היה פשוט נס, כי מהרבה אנשים שאני הייתי מכירה, לא היו סבים וסבתות, ובמיוחד אלה ששמרו מצוות, נגיד ככה. לא היו או כן היו? לא היו. במלחמה נהרגו הרבה יהודים בואי נגיד, לבן דוד שלי, אבא שלו היה מוורשה. הוא עם אמא שלו, הם הספיקו, אמא של אבא שלו, סבתא, הם הספיקו לברוח מוורשה לברית המועצות. כן. וככה אז הם נשארו בחיים. וההורים של סבתא, של בן דוד שלי, נשארו בוורשה. ומובן מה שקרה איתם במלחמה. ככה או נגיד סבתא שלי וסבא שלי, הם גרו באוקראינה, בשטטל ליד ז'יטומיר. איזה שטטל? איזה שטטל? קמני ברוד. עוד פעם? קמני ברוד זה נקרא. זה היה מקום די גדול, וגרו שם גם אוקראינים, גם פולנים וגם גרמנים, וכמובן גרו הרבה יהודים. ברגע שהתחילה מלחמת העולם השנייה בפולין, סבתא שלי אמרה שאנחנו צריכים לברוח מכאן.
אז, והיו כבר שני בנים שלמדו במוסקבה, אז הם ברחו למוסקבה. כל המשפחה, היו הרבה ילדים, צעירים יותר, הם ברחו. מי שנשאר שם, הם כולם באדמה, או נשרפו. זהו, אז לא כולם ברחו. הרבה אנשים זכרו מלחמת העולם הראשונה, שכאילו גרמנים היו בסדר, תרבותיים וזהו. אז אנשים, ומי שלא היה, הורים שלנו, למרות שאימא שלי שפתם הייתה יידיש, והיא רוסית בשבילה הייתה מאוד קשה, היא ידעה גרמנית, פולנית, אוקראינית, יידיש כמובן, אבל רוסית, עם רוסית היא עד הסוף לא הייתה מסתדרת כל כך. אבל משפחה מסורתית, אבל זה מסורתיים, נגיד אפילו ככה, הם היו דתיים. חרדים? לא חרדים, לא. לא חרדים. סבא וסבתא היו דתיים, שם כולם ככה, לא היו כיפות סרוגות. סבא שלי היה הייתה לו גם כיפה, שם היו רק כיפות שחורות, לא היו סרוגות, או קסקט כזה. זהו, סבתא לא הלכה עם פאה או כל הזמן עם משהו, לא, רק בשבת ובחגים. אבל שבת הייתה שבת, אוכל היה רק כשר אצלם. כן. אף אחד מילדים שלהם לא יצא דתי. בגלל שאנחנו גרנו יחד באותו בית, אז אני יודעת מה זה, הייתי יודעת מה זה תשעה באב, ומה זה ראש השנה, וכל מיני חגים. אבל ילדים אחרים אצלי, בואי נגיד בכיתה, ואחר כך באוניברסיטה, היו הרבה יהודים, אף אחד לא ידע. או היו סבים וסבתות חילונים לגמרי, או בכלל לא היה דור השלישי. אבל את יודעת, יותר ממני שזה בגלל המישור הקומוניסטי, כל הזמן ש... כן, אני יודעת למה זה. זה לא שהיה מסורת מדור לדור, שזה היה אסור להתייחס ליהדות. היה אסור, למה אני לא יודעת יידיש? במוסקבה זה היה אסור לדבר. דיברו רק בשקט בבית, וכל הילדים ידעו שזו שפה שלא צריך להגיד אף מילה בבית ספר, או באוניברסיטה, או משהו כזה. אז בגלל זה אנחנו לא דיברנו. כן. אמא שלי דיברה עם הורים שלה ביידיש, כמובן, אבל אנחנו לא. ככה זה היה. בגלל זה, מי ידע? אני לא בטוחה שכל בני דודים שלי יודעים מה זה תשעה באב. וזהו. אז מההסבר שלך, ורה, אני מרשה לעצמי לשער השערה, to guess a guess. שקדיה מולודובסקי, אם אני צודק או לא, זה אולי פעם נדע, אבל קדיה מולודובסקי כסופרת ביידיש, שמרגישה אחריות על עצמה בשביל כל עם ישראל כסופרת ביידיש, אולי
מה שהיא עושה בסיפור ירושלים, ומה שהיא עושה בספר אוידיבנו פונציון, היא מנסה to restore, להחזיר לתודעה של בני הדור שלה, שעוברים תהליכים כמו שאת מתארת, של מחיקת הזהות היהודית ההיסטורית של היהודים. יכול להיות שלקדיה מולודובסקי בכתיבה כזאת יש מטרה חינוכית. אז דניאל יכול לבוא ולהגיד, נו, פרופסור שיינטוך, אתה קצת מרחיק לכת עם ההשערות שלך, מאיפה שקדיה מולודובסקי סופרת מהוללת ביידיש, יהיה לה מטרות חינוכיות. אז אני אגיד לך, דניאל, קדיה מולודובסקי הייתה מורה בבתי ספר ביידיש בוורשה. היא הייתה מורה. היו לה נטיות רציניות של מחנכת. ומי יודע? אולי מה שהיא כותבת על ארץ ישראל, על ירושלים, משתלב בתוך המגמה שלה כסופרת ביידיש האחראית לזהות היהודית של עם ישראל המפוזר אחרי מלחמת העולם השנייה בכל מקום. מה אתה אומר עניין? לא, אני שואל באיזה שנה זה שהיא הייתה מורה בפולין, השנה המדויקת רשומה ודאי בלקסיקון, אבל אני מניח, אני מניח שזה היה בשנות ה-20, כאדם צעיר. כן. אוקיי. ורה, ממשיכי. עכשיו זה פרק חדש, Die Römer wollen ausmerken dem Namen Jerusalem. תרגום. זה שם הפרק? זה שם הפרק. מה התרגום? רומאים רוצים למחוק שם של ירושלים. לא, המילה רוצים זה לא נמצא. ורן זה לא וילן. ורן זה פועל עזר של זמן עתיד. סליחה, זה וילן. לא רציתי, לא קראתי נכון. אוקיי. אז הרומאים, שם הפרק הוא, הרומאים רוצים למחוק את מה? את זכר ירושלים. איפה במקורות שלנו כתוב על עם שרוצה למחוק את ישראל? דניאל. מה שרוצה למחוק ישראל? מה? עם שרוצה למחוק ישראל, היו כמה בהיסטוריה, אבל האחרון... לא, יש אחד שתמיד כששואלים הוא מופיע, שהפך כבר לסמל. עמלק, בדיוק. ועמלק אנחנו יודעים שהמן הרשע הוא מזרע עמלק. אם קדיה מולודובסקי מתכוונת פה לרומאים כעמלק או לא, בואו נראה. ורה, נתחיל. 62 Jahre nach dem Urban Jerusalem haben die Juden von Eretz Israel aufgehoben an Aufstand gegen den starker römischer
אימפריה. רומישר אימפריה. תרגום. תחזרי 2-3 מילים. 62 יור נוחן חורבן. מה המילה הראשונה? 62. אוקיי, 62 שנה. 62 שנים אחרי חורבן ירושלים, יהודים kommen von Eretz Israel aus Aufgehäuben, עשו מרד, משהו כזה. הרימו מרד, כן. הרימו מרד נגד אימפריה הרומית. חזקה, נגד אימפריה חזקה, כן. וואי. עכשיו, מתי חרבה ירושלים, אם אני זוכר, בשנת 70, ואז, איך כתבה? 62 שנה אחר כך, זאת אומרת, ב-132, היהודים בארץ ישראל הרימו מרד נגד האימפריה הרומית. תמשיך. בר כוכבא עוד geführt dem Aufstand. תרגום. בר כוכבא היה בראש המרד עוד גזוקת, משהו קרה לי עם רגע, משהו קרה לי עם הלו? לא הבנתי, מה כתוב ביידיש? לא, רגע. גזוקת. לא, רגע. פשוט קרה לי משהו עם אינטרנט. פתאום. למי זה? כן. עוד גזוקת. עוד גזוקת דר גרויסר תנאי רבי עקיבא. אמר התנאי הגדול רבי עקיבא. כן. השטרן ist aufgekommen in יהודה. כן, בר כוכבא. בר כוכבא. כוכב משיח. עלה ביהודה, זהו בר כוכבא. נקרא הלאה, נתקדם קצת יותר מהר. הוא אמר שבר כוכבא is משיח. כן. Und Rabbi Akiva hat gerufen das Volk zum Aufstand. Und Rabbi Akiva hat gerufen das Volk zum Aufstand. ורבי עקיבא קרא לעם להתקומם. תמשיך. דרך אגב, מה שקדיה מולודובסקי כותבת כאן, היא מספרת כמו סיפור ילדים, בשפה פשוטה ובמעט פרטים. מה את אומרת, ורה? נכון. זאת אומרת, שוב יש לנו כאן הוכחה שיש לקדיה מולודובסקי מגמה דידקטית. היא כותבת כמו מורה,
בצורה פשוטה, אולי לעם היהודי שאולי כבר שכח את ההיסטוריה שלו. תמשיך. Das ist gewesen im 2. Jahrhundert. תראו. זה היה במאה השנייה. מכיוון שעשינו חשבון, ואנחנו מדברים על המרד ב-1332, סליחה, 132, אז זה המאה השנייה של הזמן החדש. דניאל, אולי תרצה לקרוא, אתה לא חייב. מה אתה אומר? דניאל? אני מנסה, כן, אבל... אוקיי, אז ורה תגידי איפה הפסקנו ודניאל ינסה. זי אובן... Die Räumer. Die Räumer seien demult gewähnt die stärkste Imperia. Die Räumer seien gewähnt dosmol die stärkste. תראו. Die Räumer הרומאים seinen gewähnt dosmol. Okay. Die Romaim seinen דמולט, מה זה דמולט? אז היו. מה? רומאים אז היו. כן. לא אז, אלא דו שמאל. הפעם... לא, דמולט. דמולט. דמולט, כן. כתוב דמולט. כן. כתוב דמולט או דו שמאל? דמולט. אני שמעתי דו שמאל. זה נגוון דמולט. היו אז די שטרקסטה. חזקים. ביותר. שטרקסטה. החזקים ביותר. תמשיך משפט הבא. האימפריה אויף דרך וולט. האימפריה מונדיאלית. לא, קודם תקרא את הטקסט. שטרקטה אימפריה אויף דרך וולט. האימפריה הכי חזקה בעולם. נכון. משפט הבא. זי אובן aufstiegt dem jüdischen Aufstand. עד פה. אבל צריך לקרוא את המשפט יותר נכון, תקרא אותו עוד פעם. זי oben der stiegt dem jüdischen Aufstand. זי oben der stiegt dem jüdischen Aufstand. תראו. מי יכול לעזור במילה דר שטיקן? שטיקן זה... לא שטיקן, דר שטיקן. ורה, את יודעת? דר שטיקן. הם חנקו? חנקו? חנקו. הם חנקו, החניקו את המרד. מאיפה באה המילה חנקו? הפרפיקס דר זה לעשות פעולה עד הסוף. ושטיקן זה לחנוק. זה יום דר שטיקט, הם חנקו עד הסוף, הם ביטלו את המרד. המשפט הבא. דניאל. השעה 6:19. Der Stern von
Aufstand. Bar Korva ist angekommen mit seinen Chaverim in der Festung. Festung, ein ביידיש זה כן, אוקיי, Festung ביתר. כן, תראו. בר כובע הוא היה קם נגד, היה, איך להגיד את זה? לא כתוב נגד, is angekommen, הגיע ביחד עם החברים שלו. הוא הגיע mit seinen חברים in der פסטום, במבצר ששמו ביתר. אוקיי. משפט הבא. Finsternis ist ein Ruf auf jüdischen Volk. תראו. פינסטרניש. חושך. כן, הפינסטרניש היה על העם היהודי. נכון, הלאה. רגע, הרוף, מה זה הרוף? הרוף עלה על העם היהודי. עלה, כאילו. חושך עלה על העם היהודי. עלה, כן. Der römische Kaiser Adrianus hat mit Zorn sich Wurf getan auf Jerusalem. תראו. האמפרר, הקיסר רומי, אדריאנוס, מצורן זיך. איך כתוב? את מצורן זיך צורן. עוד זיך מצורן. צורן זה כעס. צורן. המתכס זיר עם וורף גטון אויף ירושלים. הרויג גבורפן. התנפל בכעס על ירושלים. כעס, גטון זה כעס. איך, איזה מילה? גטון. לא, גטון. גטון. הפועל הוא אבוף גטון. כן. התנפל. אבוף גטון. וורף זה לזרוק. כן. התנפל ירושלים. אך עוד סברוכן ירא מוירן עוד פרקחת די ארד. לא הבנתי את המשפט. אך עוד עוד ער. מה? כן, איך עוד דניאל? כן, מה? זה רוחן. סברוכן. ורה, מה אמרת, ורה? סברוכן. ערכות צרוכן. מה זה צרוכן? לא כתוב צרוכן. מה כתוב בדיוק? צברוכן. ערות צברוכן, הוא שבר. ברכן לשבור, ערות צברוכן, הוא שבר. אירה מוירן עוד פור אקרות די ארד. אולי ורה תקרא את המשפט כולו, ערות צברוכן. אירה מוירן. ערות צברוכן אירה מוירן. קיסר אדריאנוס שבר
את החומות של ירושלים, כן? הונחות פרקרת די ארד. הונחות פרקרת או צעקרת? פרקרד. אוקיי. פרקרד. אז אדריאנוס שבר את חומות ירושלים, הוא הפיל אותם, הונחות פרקרת די ארד, והוא חרש את אדמתה של ירושלים. זאת אומרת, הוא החריב את אדמתה של ירושלים. עכשיו, לפני שאנחנו ממשיכים, הדברים האלה שקדיה מולודובסקי כאילו מספרת ביידיש, אלה דברים שכתובים בתלמוד ובמשנה. וב-1908, בראשית המאה ה-20, כל החומר הסיפורי הזה על תולדות עם ישראל וגורל ארץ ישראל, כל החומר הזה בצורת סיפורים נאסף בספר מיוחד מאוד פופולרי עד היום, שהופיע ב-1908. אתם יודעים מהו הספר? אני לא יודעת. דניאל? איזה שנה? הספר הופיע ב-1908. זהו ספר של אוסף איסוף סיפורים על תולדות עם ישראל מהאדם הראשון, שעבדו עליו שניים מחשובי הסופרים בעם ישראל. כמו שקדיה מולודובסקי מספרת סיפור על גורל ירושלים במשך הדורות ביידיש, ככה חשבו בראשית המאה הסופר חיים נחמן ביאליק, גדול הסופרים העבריים בעם ישראל, וי"ח רבניצקי, הסקרטר, העוזר שלו. הם חשבו שמכיוון שעם ישראל לומד פחות ופחות גמרא, מכיוון שעם ישראל עשוי לשכוח את הסיפורים במקורות היהודיים, הם עבדו קשה כמה שנים, ואספו מהתלמודים ומהמדרשים ומהמשנה את הסיפורים על גורל היישובים בארץ ישראל. איפה זה היה? באודסה או הוא היה כבר בארץ ישראל? כן, באודסה, ישבו באודסה, ועבדו על הספר הזה בעברית. והספר הזה נקרא ספר האגדה באלף, והוא ספר פופולרי כבר יותר מ-120 שנה עד היום. לאחרונה הופיע ספר האגדה שכולל כ5 כרכים,
על הסיפורים של גורל היהודים בתולדות עם ישראל, מהדורה מדעית שהכינה קבוצת חוקרים בהנהלתו שאחד הפרופסורים החשובים בחקר המדרש והאגדה באוניברסיטה העברית. בספר האגדה הזה, המהדורה החדשה, הופיע עם הסברים מיוחדים ועם המקורות מאיפה נלקחו הדברים. והוא כיום ספר בכל ספרייה רצינית בבתי יהודים, וזה עוזר להם, אף על פי שהם כבר לא לומדים גמרא ומשנה ומדרשים. לקרוא את הסיפורים האלה מספר האגדה. בספרייה של הסבא שלי, ספר האגדה, היה בכמה כרכים חלק בספרייה שלו. וכשאני עליתי ארצה, אחרי שסבי כבר לא היה חי, אני ירשתי את הכרכים של ספר האגדה של ביאליק ורבניצקי. שלמה הגיע. מה השאלה? שלמה הגיע. לא הבנתי, ברה. אני אמרתי ששלמה הגיע. אני מצטער על האיחור, פרופסור. לא, יופי, הגעת ברגע הנכון, ועכשיו אתה תעזור לנו. תעזור לנו הרבה. תשמע, אנחנו ברגע זה מדברים על ספר האגדה באלף של חיים נחמן ביאליק וי"ח רבניצקי. האם אתה מכיר את הספר הזה? לא. לא? איזה ספר? עוד פעם תחזור. ספר האגדה. בטח שאני מכיר, יש לי אותו פה מולי. אתם רואים, ורה ודניאל, זהו ספר פופולרי בעם ישראל. זה ביאליק ורבניצקי. כן, אני ירשתי אותו מהסבא שלו, ובוא תספר שלמה קצת, מה זה בשבילך ספר האגדה ומה זה? אתה שואל אותי? כן. תשמע, זה ספר שבנערותי הייתי קורא אותו מההתחלה ועד הסוף. ורה, את שומעת? דניאל, אתה שומע? אני לא שומע. רגע, אני אנסה להגביר פה את הכל, אני לא מצליח. לא, שומעים. שומעים. מה ששלמה אומר, ועוד מעט הוא יגיד יותר, זוהי ההוכחה כמה שספר האגדה של ביאליק ורבניצקי היה במשך יותר מ100 שנה ספר פופולרי, שהודות לו אנחנו בצעירותנו קראנו את כל הסיפורים על ההיסטוריה של עם ישראל, סיפורים שנלקחו מהתלמודים והמשנה והמדרשים. תשמע, מה עוד תגיד? אחת האגדות שאני זוכר שקראתי וחזרתי וקראתי, זה תנורו של אחנאי. יפה. אתם מכירים את האגדה הזאת? אני לא. תספר. את לא מכירה? לא. אז אני תכף, טוב, נו, אחרי השיעור אני אכנס לזה, ואני אקריא לך את זה ואסביר גם. מעולה. תגיד בקצרה בשביל כולנו עכשיו.
יופי של אגדה, זה לפי דעתי, אני זוכר שלמדתי בבית ספר התיכון את האגדה על דניאל ובסטר. אינני יודע אם אתם מכירים אותה. בכל אופן, היה שם, המורה אמר שצריך ללמוד באגדה הזאת איך מספרים אגדות. והסיפור הוא שאומרים שבעמק מסוים קרה משהו, אבל אני לא בטוח. ותנורו של אחנאי הוא בדיוק, אבל בדיוק לפי המתווה של אותו מורה. יש שם סיפור שהייתה מחלוקת בין קירות בית המדרש לבין חכמים. רבי יהושע והחכמים. והם התכופפו מפני כבודו ולא נפלו מפני כבודם. איזה יופי של סיפור, אתה קורא ואתה מתעלף. כן. זהו, זה מה שרציתי, אבל בינתיים לא הצלחתי להגביר, רק רגע. אבל שומעים אותך, שלמה, זה בסדר. ורה, אני יוצא רגע מהזום, אני רוצה להגביר לי, כי אני בקושי שומע אתכם, ואז אני אחזור, אז בבקשה, תני לי לחזור. טוב. כן, בבקשה, בשמחה. השעה 6:36. שלמה יצא זמנית? כן. עוד מעט כששלמה יחזור, ואחרי שהוא יגיד מה שהוא רוצה להגיד, אני אביא לכם מספר האגדה סיפור על אדריאנוס קיסר האימפרטור הרומאי. והסיפורים האלה היו לחם חוקינו כתלמידים. זהו. כן. עכשיו אני שומע אתכם היטב. אוקיי. מה רצית להגיד, שלמה? רציתי לומר שיש שם אגדות יפהפיות בספר הזה, ובנערותי קראתי אותו כספר קריאה, מה שאסור לעשות, כי אתה צריך להתרכז באגדה ולא לקרוא את זה כאילו זו הייתה ספרות יפה. אבל הרבה דברים ממה שקראתי שם אני עדיין זוכר. יפה. אני אספר סיפור אחד מספר האגדה, כדי להמחיש שיש לזה גם ערך ספרותי שנחרט בתוך הזיכרון, וזוהי כוחה של ספרות. מספרים שאחרי שחרב בית המקדש בפעם השנייה על ידי הרומאים, עמדו ברחבה של בית המדרש הרומאים, כולל אדריאנוס קיסר עם החיילים שלו, וחורבן בית המקדש שהיה טרגדיה, היה עדיין מאורע שיהודים בירושלים חוו אותה, הרגישו אותה. ואז בא אחד הסיפורים בספר האגדה, הוא מספר שבחצר בית המקדש עומד אדריאנוס האימפרטור וחייליו, ויהודים שמזדמנים במקום עוברים לפניו, כי אנשים הולכים שם. עובר יהודי אחד, והוא לא מברך את הקיסר. אומר אדריאנוס לאחד מחייליו, להוריד לו את הראש. תמך, מורידים לו את הראש. הרי הרומאים שולטים עכשיו. זמן קצר אחר כך,
עובר יהודי אחר, שראה מה שקרה, והוא מברך את האימפרטור, את אדריאנוס, בנימוס רב, ואז אדריאנוס אומר לחייליו, להוריד לו את הראש. אז אחד החיילים אומר, אבל אדוני האימפרטור, ההוא לא אמר לך שלום, זאת אומרת, לא הכיר בשלטון שלך, הורדת לו את הראש מילא, אני מבין. אבל היהודי הזה, הוא בא לברך אותך, וגם לא אתה הורדת את הראש? עונה לו אדריאנוס, כך כתוב בספר אגדה. אתה תגיד לי איך אני אתנהג עם האויבים שלי? כן? אמירה חריפה ביותר, שמזכירה לנו את היטלר, אם אנחנו רוצים או לא רוצים, ומסבירה מהו אופי של שלטון עוין, שעקרונות מוסר אינם נר לרגלו. בשביל הדור שלי, שברובו לא למד גמרא ולא למד משנה, ספר האגדה היה אנתולוגיה של סיפורים, שמי שכן למד היה נפגש בזה מתוך הלימוד. ואנו, כמו ששלמה אומר, נפגשנו בזה מתוך הלימוד בבית הספר, בתיכון, בסמינר למורים וכו'. כן. השעה 6:42. שלמה, אם יש לך כוח, ורה תגיד לך איפה להמשיך. אני רואה שפה מסומן אנחנו קוראים את קדיה מולודובסקי, את הסיפור שלה על ירושלים. כן. שלמה, אתה רואה, כן? אני לא ציינתי את זה, אבל הסיפור שאני ציירתי על תנורו של אחנאי, כן. הוא על רבי אליעזר בן הוקנוס. כן. נזכרתי פתאום. זה נכון. אני צריך להתחיל מקיין סימן זול נישט בלייבן? כן. זה בדרכו של עמלק. הרומאים רוצים למחוק את העם היהודי שלא יישאר סימן. כן. Kein Simmel soll nicht bleiben. Hat verbeten, denen zu kommen, kein Jerusalem. שום סימן לא יישאר, הוא ביקש את היהודים לבוא לירושלים. הוא זה אדריאנוס, כנראה, הלאה. Hat ausgebaut Avant ערים ירושלים, ערום ירושלים, und hat befohlen, als Oib Aid wird wagen zu kommen zum Tor von Jerusalem, soll man ihm töten. תראו. hat ausgebaut Wand, הוא בנה קיר, ערום ירושלים, סביב ירושלים, und hat בפועל הוא נתן פקודה. והוא פקד, אז אויב עיד ותווגן zu kommen, ותווגן zu kommen zum Teuer von ירושלים, וגן יעז. אם יהודי יעז להגיע
zum Teuer von Jerusalem, Teuer זה יקר von Jerusalem. לשער, לא תייר, תויר, לשער ירושלים. בשער ירושלים, soll man ihm töten, יהרגו אותו. כן, הלאה. Aber die Juden haben nicht gefolgt, אבל היהודים לא צייתו, Behaltenredheit seinen sei eure Regel gewähnt kein Jerusalem. בהחווה, סליחה? המילה זה בהלטנרהייט, בסתר. בהחווה, כן, בהחווה. כן. הם עלו לרגל לירושלים. זה אחרי החורבן של הרומאים עשו, כן. כן. רבי עקיבא וזיינה חברים, זיינן עולה רגל כאן ירושלים. רבי עקיבא וחבריו היו עולים לרגל לירושלים. רבי עקיבא, סליחה, רבי עקיבא, רבי אליעזר ורבי יהושע, זיינן עולה רגל גוון כאן ירושלים. רבי עקיבא, רבי אליעזר ורבי יהושע היו עולים לרגל לירושלים. wenn seinen gekommen zu Bergzäufen, כאשר הגיעו להר הצופים, haben sie zerrissen ihre Kleider. הם קראו קריאה. נכון. בגלל החורבן. כן, קריאת הבגדים היא פשוט מנהג יהודי שעושים אותו בדרך כלל בלוויות, לאות אבל קוראים חלק מהבגד. נכון. רגע שלמה, עוד מעט, זוהי אגדה יפהפייה, עוד מעט קדיה מולודובסקי תדבר על זה שרבי עקיבא צחק כשהוא ראה את מצב חורבן הבית. תמשיך. Wenn sie sahen, der Gangen zum Harabait, כאשר הם הלכו להר הבית, der בית המקדש ist gestanden, היכן שעמד בית המקדש, לפני החורבן, כן. סליחה? איפה שהוא עמד לפני החורבן. כן. עכשיו הם הגיעו למקום חרב. כן. Haben sie der sehen, wie ein Fuchs in ein Reus gelaufen von der Chorvus. הם ראו שועל שנמלט מהחורבות. כן. haben רבי אליעזר ורבי יהושע eingehoben weinen. התחילו רבי אליעזר. סליחה? eingehoben weinen. haben weinen, זה מה שאמרתי. התחילו רבי אליעזר ורבי יהושע לבכות. לא רבי עקיבא, תשימו לב. רבי עקיבא עוד גלחת, ורבי עקיבא צחק. haben sie ihm gefragt, הם שאלו אותו, פרבוס lachst du, למה אתה צוחק? hat sei רבי עקיבא geantwortet, רבי עקיבא השיב להם, פונקט wie es ist מקיים geworden die Nebuah. פונקט wie es ist מקיים geworden die Nebuah. בדיוק כפי שמתגשמת הנבואה. אז ירושלים ואת חורבן ופוקסיס ולנדורט הרומפלויפן. שירושלים... זה כנראה, רגע, זה כנראה ציטוט מספר ירמיהו, אם אני לא טועה. נכון, שלמה? אני לא יודע, שועלים ילכו שם, כן, משהו מצלצל לי, אבל אני לא יודע לזהות. בואו ננסה למצוא. זה הנבואה שאומרים כן, דניאל. שיש שועל, אז זה אומר שהבית המקדש השלישי עוד מעט
יבנו את זה, אבל זה נבואה כאילו. כן, אני שואל איפה הנבואה נאמרת. אתם יכולים למצוא את זה בספר ירמיהו? כן, זה בספר ירמיהו. אתה רוצה בדיוק המקור? אני תמיד רוצה בדיוק ולא בערך. אוקיי. לא אני מחפש. תחפשו. שועלים יהלכו שם, זה לא ביטוי שלי, זה ביטוי שנזכר איפשהו, רק אני לא זוכר איפה. כן. אתה אם תיכנס לגוגל, תחפש שועלים. אני פשוט מפחד שהזום יברח לי. אז תחזור אליו אחר כך. טוב, אל תפחד כלל. אולי דניאל ימצא את זה גם. דניאל, תנסה למצוא את הביטוי שועלים יהלכו שם. אוקיי. אני הולך כמעט כל בוקר על שפת הים. כן. ואני עוד לא פגשתי בשועל, אבל פגשתי הרבה נמיות. אוקיי. כן. תמשיכו בינתיים, אני משתדל, אבל קשה. אוקיי, גם שלמה יכול לנסות. בגוגל תכתוב. לא יודע איך, רק רגע, חכו שנייה, אני יוצא רגע מהזום. בסדר. השעה 6:52. ישעיהו נון בית ה'. על מי אתה מדבר? על ישעיהו? כן, ישעיהו. ישעיהו נון בית ה'. ח' אולי, נון בית. מה כתוב בפסוק הזה? ועל דרך זה יאמר ירמיהו הנביא, לפניו יתברך כשנראה שיתקיים מאמר זה שועל הר ציון ששמם שועלים הלכו בו, כבר נדע שהתקיים נבואה ישעיהו. כי אין בה, אחר כך אני ממשיך, אבל הרעיון זה שקשה, שהנבואה זה שקשה ישעיהו. אז זה ישעיהו נון בית פסוק ה'. שלמה מצאנו את זה. שלמה יצא זמנית. מה עבירה? שלמה יצא זמנית, רוצה למצוא את הפסוק. כן, הוא יצא כדי לחפש, אז אפשר להגיד לו שיחזור, כי מצאנו. דניאל מצא. כן. שלמה חוזר. אוקיי, שלמה? רק רגע. הנה, חזר. מצאתי. גם דניאל מצא. מה אתה מצאת, שלמה? מצאתי כמה דברים, רק רגע אני אקטין פה את הוויקית, את הזהו. המקור השלמה של הנבואה זה ישעיהו, נון, לפי מה שאני רואה, נון בית חש, לא יודע אם יש לך אותו דבר, אבל... ישעיהו נון בית פסוק ה'. רק רגע. פסוק ח'. ח'. לא שמעתי טוב.
שנייה אחת. לא, אני לא מצליח. בכל אופן, דניאל מצא בספר ישעיהו התייחסות ישירה. אני מצאתי כמה, אבל עכשיו שוב כיסיתי את זה עם הזום, ואני לא מצליח... אני מציע לך, שלמה, לא עכשיו, כי אנחנו עומדים לסיים, תעתיק את זה על נייר, ובפעם הבאה אנחנו נתייחס למה שמצאת. בסדר גמור. בסדר. טוב, אתה צריך לקרוא, נשארו שני ביטויים עד סוף הפרק. מה הם שני הביטויים? שלמה ימשיך, כן? אם הוא פנוי. רגע, אז ירושלים ותחובר ונפוקסן ולאופן, אז זאת מקוים ורן די נבואה, אז ירושלים וצוריק אויף גבויט ורן. זאת אומרת, הוא צחק והוא שמח כי לפי הנבואה ירושלים צריכה להיבנות מחדש, ולכן הוא לא חושש עכשיו מהעובדה ששועלים מהלכים בה. אם דברי השם מתקיימים, הם יכולים להתקיים גם לחיוב וגם לשלילה. כן, זה הרעיון, מכיוון שיש את השואלים, זה סימן שהנבואה מתקיים, היא תתקיים בעתיד. זה הרעיון, זה הרעיון. אז נכון. אז תודה רבה לכם, אנחנו ניפגש ביום חמישי השבוע, אולי נגמור את הפרק, נשאר עוד כמה דקות. נשאר עוד כמה דקות? את בטוחה? יש פה עוד 3 שורות. תקרא, שלמה. ירושלים וזין בפלקרט שטות. בפלקרט שטות. ירושלים תהיה עיר מלאת אוכלוסין. הלאה. אל תפרוין ומנר ולנוך זיצן אויף די גסן פון ירושלים. נשים זקנות ואנשים זקנים וגברים ישבו ברחובות ירושלים, haben sie ihm gesagt, du hast uns getreist. Du hast uns getreist. getreist רבי ישוע והאחר אומרים רבי עקיבא, du hast uns getreist, אתה ניחמת אותנו, ניחמתנו. ניחמתנו, כן. רגע, זה סוף הסיפור? לא, זה סוף הפרק. אוקיי. כן. אז זה היה פולקרטו. אז תודה רבה לכם, יום חמישי הבא, המשך. אם ירצה השם, תודה רבה לכם. תהיה שבת שלום. עכשיו, ורה, אני חייב לך משהו. כן. תתעזרי קצת בסבלנות, ואני הולך להביא את ספר ההגדה. גם אני אשמע. מי זה אמר? דניאל? לא, אני אומר שגם אני אשמע. ויש לך מהדורה חדשה או הישנה? לא, מה זה חדשה? קיבלתי את זה לבר מצווה. אז זה לא כזה חדש. אבל זה מעניין שהיו נותנים את ספר ההגדה לבר מצווה. אני עושה סטופ ריקורדינג.